לא אין לי נוח, ורק אני הולך היום לישון. למה כואב לי הלילה? מה עם הבלוסקה לזין הזה? בלוסקה לנו פלקטו מומו. אוי, חברים שלי, הלך לי הלב, הלך לי הראש, הלך לי הכל, אבל אין לי ברטה M93. אוי, FN57, לא יורד הזין הזה. הוא זר, אוי, ירד ל-162, חברים וחברות, תקנו כבר FN57, שיהיו מרוצים. אין לי עוד כוח להמשיך. אני רוצה FN57, אין לי עוד כוח להמשיך לחיות. אוי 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 אוי, כואב לי הלב שאת אומרת שה-FN57 גרוע. את לא מבינה שהוא סמי לכל דבר. הוא עם 20 כדורים, 70 rate of fire. אז מה את רוצה עוד מה? להוציא ממני את הכל. אין לי צ'יקוין לממן אותך.